סטון מקבל את ג'ונסון. סטוארט בסוף שעון, וסטוארט מחטיא את הזריקה הזו, אבל אשכנזי משאיר את הכדור בחיים. הנה בוקר מחצי מרחק עם השתיים הראשונות של אילת. סירה רעה מאוד. בנקס כמעט חוטף לו. בוקר בסוף שעון, בוקר מגיע למצב לא רע, ועושה ממנו נקודות. מחזיר לבוקר. לא יודע אם הוא רואה את השעון. רואה, בוקר מול וורקמן, לוקח עליו שלושה, די שום בוקר. סל גדול שלו. של הרצליה עכשיו. בוקר, נסה ללכת לתוך התפר, מסתובב וקולע. איפה היית עד עכשיו, אדום בוקר? אינו. פחות תורם במשחק ההתקפה, סקרנו, אבל חשוב בהגנה של אילת. בוקר ינסה עוד שלושה, על סטון, יקלה גם אותה. איזו חגיגה של הפועל אילת. הלאה, הוא מחייך בוקר, תקשיב, לא חייך. ג'ונסון, על וורקמן, ארבע שניות, שלוש שניות לג'ונסון, מסתובב ומחטיא. בוקר מעל כולן מריבות התקפה. לא יאמן. עוד כדור חוזר בהתקפה של אילת. בוקר. אינו, חוזר לבוקר. ג'ונסון חוסם לו, בוקר על שחקן, עם השתיים. סנדי כהן מנסה להוביל אותו שמאלה, בוקר מחליק. מחליק פה כל הזמן, שריף נעליים. סנדי כהן על הפרקט, בוקר מחצי מרחק. בלתי ניתן לעצירה, דיישון בוקר.